נציב יום לעילוי נשמת שלמה בן חיים, מנוחתו עדן, אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום. חלק פי בית. עכשיו אנחנו נלמד על התפילות של ההורים על הילדים. בילקוט תהילים רמז תשקט מביא מעשה שיש בו ללמד עד אחד מגיעה חשיבותה של תפילת הורים על ילדיהם. תנא דבי אליהו, מעשה בכהן אחד שהיה ירא שמיים בסתר, והיו לו 10 בנים, 6 זכרים, 4 נקבות. כל יום היה משתטח ומלחך עפר בלשונו כדי שלא יבוא אחד מהם לידי עבירה ולידי דבר מכוער. אמרו, לא יצאת אותה שנה שלמה עד שבא עזרא והעלה הקדוש ברוך הוא ישראל מבבל והעלה אותו כהן, ולא נכנס הכהן לעולמו עד שראה כהנים גדולים ופרחי כהונה מבניו ובני בניו עד 50 שנה, ואחר כך נכנס לעולמו. דורות ישרים, אבל משתתח ומלחך עפר כל יום ומתפלל פלאי פלאים. יהודי ירא שמיים בסתר עם 10 בנים, הצלחה בחינוך הילדים אין לשער. מגדולי הדור, כהנים גדולים, לא רק בניו עצמם, גם בני בניהם עד 50 שנה. זרע קודש זכה לראות בחייו. אנחנו, אם שומעים דבר כזה, היינו תולים את זה בהצלחה חינוכית, בדוגמה אישית, בהבנה עמוקה לנפש הבנים, ביראת שמיים, בחוכמה מופלגת. אבל אליהו הנביא מלמד אותנו לא כך פני הדברים. הצלחתו של הכהן נזקפת לעובדה האחת והיחידה, תפילותיו. אותו כהן התפלל, אבל לא סתם מתפלל, בדמעות שליש, דבר יום ביומו, משתתח ומלחך עפר בתחינתו לפני קונו, לשמור את בניו העיקרים מכל פגע רע רוחני. לא חדל מהתפילות יום אחד. בקשה אחת, לראות בניו מקיימים רצון אביהם שבשמיים ולא נופלים חלילה לחטא. הבקשה התקבלה. כאשר השאיפה בבקשה של ההורים היא זו, עתידה תפילתם להתקבל ולעשות פירות לדורי דורות. תבדקו כמה אתם מתפללים על הילדים באמת כמו שצריך. לא דרך אגב או מדי פעם כשנזכרים במשהו או זה. תפילה כמו שהוא עורך תפילה, משתתח, זה שוכב על הרצפה ומלחך עפר בתוך הפה, כן? בשביל להגיד לקדוש ברוך הוא שהוא רציני, עד כמה הוא רוצה שהבנים שלו לא יחטאו. חשיבותה הרבה של תפילת הורים על ילדיהם לומדים אצל רבנו יונה מספר פעמים באיגרת התשובה, והוא כותב, תהא האישה זהירה להתפלל ערב, בבוקר וצהריים, ובסוף תפילתה עיקר תחנוניה על בניה ובנותיה שיהיו יראי שמיים, ושיהיו בנים מצליחים בתורה. כי עיקר זכותה של אישה לעולם הבא זה שבניה עובדים לשם יתברך ועושים רצונו ויראים אותו. אז הוא אומר שהיא צריכה להתפלל 3 תפילות, ובסוף התפילות לבקש. לפיכך נפסק להלכה במשנה ברורה סימן מז,
מחויבים ההורים להתפלל תדיר על עתידם הרוחני של בניהם. זה הלשון. ותמיד תהיה תפילת האב והאם שגורה בפיהם להתפלל על בניהם, שיהיו לומדי תורה וצדיקים ובעלי מידות טובות, ויכוון מאוד בברכת אהבה רבה ובברכת התורה, בשעה שאומרים ונהיה אנחנו בצאצאנו, וכן כשאומרים באובה לציון, למען לא ניגע לריק ולא נלד לבהלה. הרי לנו כי לא רק עצה טובה יש כאן, לא רק מידת חסידות, אלא הלכה פסוקה וברורה. מחויבים ההורים להתפלל על הצלחת בניהם בתורה ובירת שמיים. ורבים מגדולי ישראל תלו הצלחתם בתורה ובירת שמיים בתפילות הוריהם. כך אמר הרב מבריסק, זכר צדיק וברכה, לאחד מגדולי ראשי הישיבות שבא בהזדמנות לבקרו. מצא אותו יושב עם בניו הגדולים, מסובים היו כשתילי זיתים סביב לשולחנו, והוא עוסק עמהם בלימוד התורה ברית חדאורייתא. הכיצד כה הצליח הרב בחינוך ילדיו, אשר כולם צדיקים ומום אין בם, בעוד אני נכשלתי, אומר הראש הישיבה הזה, ובניי נתפסו לקומוניזם. ככה הקשה אותו ראש ישיבה לגאון מבריסק. אז הוא הסביר לו, על הצלחה שאלת? ובכן דע לך כי אין מושג של הצלחה בחינוך. איש אינו יכול לטעון כי כוחותיו עשו לו את החיל הזה, ובזכות פעולותיו ומעשיו הוא זכה לראות נחת מילדיו. לבנים כשרים צדיקים יראי שמיים זוכים על ידי תהילים ודמעות. בהזדמנות אחרת אמר מרן הגריז למי ששאל אודות ההצלחה החינוכית שלו, אני לא הצלחתי, הקדוש ברוך הוא עזר לי. אולם אתה יודע כמה דמעות שפכתי, כמה תפילות השקעתי, ובכמה בחיות עלתה לי הצלחת בניי. לא עבר עליי מעולם 18 יבש מדמעות. לכן זכיתי לבנים כבניי. מרנה סטייפלר סך פעם כדברים הללו לאחד שביקש ברכתו להצלחה בחינוך. ברכה להצלחה בחינוך? לא שייך דובר כזה. בשביל להצליח עליך להתפלל בעצמך. בכימה אתה חושב? עד היום אני מתפלל בעצמי על בני שיחיה. סיים הסטייפלר, שיש להדגיש שכבר הגאון הרב חיים קניבסקי היה בן 52, והוא עוד מתפלל עליו. איי, איי, איי. אמנם מסופר לעת זקנתו של החתם סופר, כאשר כבר לא עמדו לו כוחותיו למסור שיעור קבוע בישיבה, הורה לבנו הכתב סופר למסור את השיעור במקומו. התלמידים, שרובם ככולם תלמידי חכמים מופלגים וגדולי תורה, התפלאו והשתוממו עד מאוד, האם בן זה אשר עול ימים אינו ימסור שיעור בפנינו? תלמידי חכמים הגדולים ממנו בשנים ובחוכמה, אבל עד מהרה התבררה להם טעותם. בשיעורו הראשון של הכתב סופר הפלי לעשות, כאשר הוא מעמיק חקר לשורש נבחי הסוגיה ומפלפל בה כאחד הגדולים. שיעור שיצאו ממנו תלמידים נפעמים והבינו שלא בחינם בחר בו אביו למלא את מקומו.
אחר השיעור ניגשו תלמידי החתם סופר לאבא הדגול וביקשו לשמח אותו ולספר על השיעור המוצלח של הבן. אשרי רבנו ואשרי חלקו שזכה לבן כזה אשר כוחו אינו נופל מכוח אביו, אמרו בהתרגשות. אלא שחתם סופר לא הופתע. מעיניו אמנם זלגו דמעות של התרגשות, אך באשר לעצם הבשורה לא נראתה מחודשת בעבורו במיוחד. הסבורים אתם כי בחינם זכיתי לבן כזה? ובכן, אם כך סברתם, טעיתם טעות חמורה. דעו לכם, מיום שנולד בני זה, לא הייתה תפילה בה לא בכיתי בדמעות שליש, והתחננתי להצלחתו בתורה. ואכן התלמידים של החתם סופר מוסרים, אחר תפילתו ניתן להבחין בשלולית של דמעות שהייתה במקום עומדו. דמעות שזלגו מעיניים טהורות. בין היתר, עבור המטרה הזו שהוזכרה להצלחת בנו יקירו בלימוד התורה הקדושה. אין ספק, אבא שמשקיע בתפילותיו לזכות לילדים ולחתנים טובים ולא ממלמל נוסח קבוע שהוא שילב בתפילותיו, יזכה לראות בעיניו את ההשפעה של תפילותיו. ובעניין זה מובא בספר חסידים, אם שואל אדם דבר שהוא שבח לבורא, כגון על לימוד תורה או דבר אחר מחפצי שמיים, ושופך את נפשו עליו, הקדוש ברוך הוא שומע תפילתו, אף על פי שאין בידו מעשים טובים. כל שאלה שמבקשים ברוחניות מהקדוש ברוך הוא, אפילו אם אין לך מעשים טובים, אומר ספר חסידים, כל דבר שהוא שבח לבורא, כמו לימוד תורה או דבר אחר מחפצי שמיים, ושופך נפשו עליו, הקדוש ברוך הוא שומע תפילתו אפילו אם אין לו מעשים טובים. זה מופיע בסימן קוף למד א'. במובא שהחתם סופר כתב סגולה לבקש על צאצאים טובים במילים וילכו שניהם יחדיו, שנאמרות בפרשת העקדה. האב לסבוח והבן נזבח, שניהם הולכים ביחד, והלכו שניהם יחדיו בדעה אחת. איזה ניסיון לאבא, איזה ניסיון לבן, שניהם הולכים והלכו שניהם יחדיו, זה חינוך. איך יכולים לקחת ילד בן 37 לעקדה? אתם יודעים מה זה 37? בן כמה אתה? נו, אחד כזה אפשר לקחת לעקדה. סיפור. אנשים לא מציירים את הציור, אתה מבין? שני אנשים, אחד מבוגר מאוד ואחד, אתה מבין, בן 37, והוא הולך לעקוד אותו. אפילו ילד קטן, תינוק, אם תבוא לעשות לו משהו, אפילו להכניס אותו לאמבטיה קשה. אתה לוקח אותו ואתה רוצה שהוא ישקע וזה וזה, ועוד הוא אומר לו, אתה מבין, חדדה, זה, ואומר לו, תחזק את מעשרי בשביל שאני לא ארתע מעסקים ואז אני אפסל מקורבן. אז תעשה את זה בבקשה באופן כזה שאני לא אוכל לזוז. מה זה? מה זה? אומר החתם סופר, זה סגולה, אתה רוצה לבקש סגולה על צאצאים טובים, אז במילים וילכו שניהם יחדיו, הנאמרות בפרשת העקדה, יכולים לזכות לבנים מיוחדים. איזה דברים. אתה עוד לא נשוי, נכון?
תתחיל להתפלל כבר. אל תחכה. ידוע, ידוע המעשה שבאו זוג טרי לחפץ חיים ואמרו לו, ממתי אנחנו חייבים במצוות חינוך בילד? אמר להם, אתם באיחור 20 שנה. צריכים לעבוד על הנהגות טובות ומידות טובות, וכבר להתחיל בתפילות לפני כן. כן, נכין את הקרקע, כשהוא יבוא, יבוא על קרקע פוריה ישר. אבל מי עושה את זה, אתה מבין? אנשים בסדר, אולי אמהות קצת בנרות של שבת, אולי זה, אבל להשתתח, ללחך אפר, כל יום זולגות דמעות, רואים שלולית למטה, מה זה? וזה גדולי עולם. הסטייפלר עוד מתפלל על הבן שלו, הרב קניבסקי, בגיל 52, שיהיה ילד טוב. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. עכשיו הקמפיין מתחיל ברצינות, עד עכשיו זה היה הכנות, זה היה פרסום, זה היה להודיע, זה היה להסביר, ועכשיו כל אחד צריך למלא את היעדים ולהוסיף עוד. נעשו בינתיים 500-600 מטר, שזה חדר בקושי, אנחנו צריכים רבותיי אלפי מטרים, כמה קומות למעלה ולמטה ולרוחב, זה הולך להיות משהו קומפלקס גדול, אז קדימה. מטרים, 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 יאללה ביתר, יאללה. הרני, מכוון, קיים אצל חכמים, דאורייתא בשמחה, דאורייתא. גומל נפשו יש חסד, דאורייתא כבד את אביך ואת אמך, דאורייתא לעשות נחת לקדוש ברוך הוא. ולעשות נחת רוח לתנא הקדוש, יוסיף תותיו דובבות בקבר.